שלום לצופים ולמאזינים היקרים. רבנו הגדול, רבנו עובדיה יוסף, כותב בספרו הבהיר הליכות עולם, שאסור לגוע בגוף הקלף של הספר תורה, כמו שכתוב בגמרא, כל הנוגע בספר תורה ללא מטפחת נקבר ערו מאותה מצווה. הוא אומר, אפילו גוללו בפני עצמו גם כן אסור, שלא כדעת בן איש חי. מה נעשה עכשיו? אלה שהסופרים, שאנחנו מתעסקים, סופרים שבאים לתקן ספר או לגלגל, כל הזמן עם מפה, זה מאוד קשה עם המפה הזאת. כותב הבן איש חי, מהטעם שלו שרק בזמן פתיחת ההיכל, אז יש אורות כאלה, יוצאים כל מיני דברים רוחניים מההיכל, אז אסור לגוע, אבל אם אתה בינך לבין עצמך, או שסופר שמתקן ספר תורה, יכול לגלגל את זה בלי מטפחת, בידיים. אלה ששמעו את הפסק הזה מיד, שמו חבילה של כפפות חד טעמיות ליד ההיכל, וכל פעם שצריך לגלגל, לובשים את הכפפות האלה ומגלגלים את הספר תורה, לאן שצריך לחוש את דברי רבנו הגדול, רבי עובדיה יוסף. אז בזמנו שאלנו, היה פה אצלנו, תקנו ספרי תורה של הישיבה במחשב, בדקו את הכל, עשו שינוי, והיה צריך לגלגל הרבה ספרים. שאל רבי אליהו חדד את ראש הישיבה, מה דעתו בזה? אמר שהמנהג שלנו כמו הבן איש חי, מי שירצה, בגלל שזה סרח תרומה, יטול את הידיים שלו לפני זה ויחמיר, אבל סופר או מגיע שמתקן, שקשה לו לעמוד בעניין הזה של המטפחת בגלגולים מהירים או כאלה דברים, יכול להקל לעצמו לא על ידי מטפחת, כמו שמעיד על המנהג רבנו מאיר מזוז, ויוכל להקל בזה, או שלחומרה יעשה נטילת ידיים רביעית על כל יד לפחות, כמו נטילה של סעודה, כדי שהידיים שלו יהיו טהורות, ויוכל לסמוך על זה. שלום ולהתראות בשיעור הבא.